כוח ימה מאשר נמצא בבארי. פוט, מבחינת מה שאני רואה בבארי, אז יש מוקדי אשן בחלק הצפוני. בפעם הראשונה מאז השבעה באוקטובר, אנחנו מקבלים הזדמנות נדירה לראות מלמעלה את הטרגדיה של קיבוץ בארי, כפי שהכוחות ותושבי הקיבוץ ראו אותה בזמן אמת. בשעה 4:20 אחר הצהריים, יותר מ-9 שעות אחרי שחדרו לבארי מאות מחבלים, שכונות שלמות בקיבוץ עולות באש. אני צופה עכשיו על בארי, על החלק הצפוני. אני רואה מוקד אשן בחלק הצפוני מערבי, מול הבית אלמין. שם זה הקרקלים השרופים? התיעוד הזה חושף בפנינו את היקף הלחימה ומספר המחבלים הבלתי נתפס שהשתלטו על הקיבוץ. הוא תיעד את הטנק שסייע לכוחות בבית של פסי וירה פגזים לעבר הבית. והם הביאו פתאום טנק. אני אומרת לאחד החיילים, תגיד, אבל אם אתם אומרים פגזים זה לא יפגע בבני הערובה? אז הוא אומר לי, לא, אנחנו רק עושים את זה בצדדים, להוריד קירות. הוא מעצים את סימני השאלה בהתנהלות צהל והימם מול בית עם 15 בני הערובה. בא לראות טנק בתוך בארי עושה על הכביש. אופה, היה שם איזה ירי. וואו. פתאום בום נוראי, ואני לא מצליחה להזיז את הרגליים. היה לי ברור שיש פה טנק. זה היה ברור לי לגמרי. אני נפגעתי ועדי מהרסיס של הפגז של הטנק. זה היה ממש באותו רגע. התיעוד החדש חושף שפגז נורה לכיוון הבית של פסי כבר בשעה 5:30 באור יום, שעה וחצי אחרי שהגיעו הכוחות לאזור. לוחמים ששהו במקום מספרים שזה היה ירי האזהרה הראשון, אחריו הטנק נפגע, והגיע טנק אחר שהשלים את המשימה.